השידור היומי השלישי באפריל 2012, יום שלישי, שעת אחר הצהריים בחוף קבר השייח אשקלון, כאן צלם ים, עם התחזית. השידור היומי פועל כבר למעלה מחמש שנים. הפקתו כרוכה בהרבה מאוד זמן שדורש ממני להיות כל הזמן עם היד על הדופק, לצלם עבורכם, לערוך ואחר כך להעלות גם לאינטרנט. מאז שהפענו לראשונה את המצלמה בשידור חי מחוף דלילה, הרגשתי שאפשר קצת להוריד מהקצב, ועל כן עמכם הסליחה אם השידורים אינם באופן יומיומי. ואחרי כל ההקדמה ארוכה, תחזית קצרה, מזג האוויר בהיר וחם, עלייה בטמפרטורות, שימשיכו לטפס עד סוף השבוע הקרוב, מזג האוויר יעשה שרבי, הרוחות צפון מזרחיות עד צפון מערביות במהירות ממוצעת של 12 קשרים, והים נמוך מאוד, קרוב לשטוח וללא תנאי גלישה. עד כאן להפעם, המשך יום טוב לכולם, חג שמח, להתראות.